בעזרת השם יתברך מתחילים שנה חדשה. דבר ראשון, אני מסתכל על הציבור הקדוש, מתבונן ורוצה לראות את השמחה. השמחה בוקעת מרקיעה שחקים. שמחה, טוב, כבר שמעתי מישהו לוחש, איזה שמחה. איזה שמחה שאנחנו נמצאים בעשרת ימי תשובה, ואנחנו נמצאים בערב יום הכיפורים, ואין לך זמן יותר נעלה ונשגב כמו הזמן הזה. אם רבנו הגדול המשגיח זצ"ל, מביא באור יחזקאל, הרב לוינשטיין זצ"ל, שימי אלול הם הימים הנחמדים לאדם בחיים חיותו, כך הוא קורא לזה, ימים נחמדים, כל שכן ואלף אלף פעמים יותר הימים הללו של עשרת ימי תשובה. כי הגדלות, העוצמה, הכוח, העיזוז של הימים האלה מפליא לעשות, מפליא לעשות. בפרט שאנחנו מתקרבים השבוע הזה ליום הכיפורים, המשגיח הגדיר אותו ים של רחמים. ראית פעם ים? עמדת וראית את הים, עד סוף הים, עד האופק, כולו ים גדול ורחב ידיים. אוקיינוס של רחמים שהקדוש ברוך הוא ברחמיו מביא לנו את היום הזה לכפר עוונותינו, להעביר אשמותינו בכל שנה ושנה. אז צריכים לדעת את היקרות והנשגבות של הימים הללו, וכמה אפשר לפעול בכל רגע, בכל שנייה, בכל הרהור תשובה בימים הללו. הרי הזכרנו לא פעם ולא פעמיים דברי רבנו הגדול הרמב״ם זצ"ל בהלכות תשובה, שכותב: אף על פי שהתשובה והצעקה יפה לעולם, בכל זמן, בכל עידן, בכל יום, תמיד תפילה, צעקה, תשובה, מועיל, עוזר. מוסיף הרמב״ם ואומר שאף על פי שהצעקה והתשובה יפה לעולם, באותם עשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, דהיינו כולל ימי ראש השנה וכולל את יום הכיפורים עצמו, בין זה לזה יש לנו שבעה ימים, שבוע, אז בעשרה ימים הללו התשובה, הצעקה, התפילה יפה היא ביותר ומתקבלת היא מיד. ככה לשון הרמב״ם. פירוש שאדם מבקש, מתפלל, לפעמים יכול להיות מעכבים, יכול להיות מסתינים, איזה מקטרגים בשמיים, כמו שהעריך בספר שערי אורה, אבל בימים האלה הם ימי רצון, אהבה וידידות, דרשו השם במצאו, קרוב ביותו קרוב. אלה עשרת הימים בין ראש שנה ליום כיפור, שהצעקה והתשובה יפה ביותר ומתקבלת היא מיד. מה ביאור הדברים? כלל גדול נקוט בידינו. הזכרנו את זה גם השבוע. הבא להיטהר, מסיין אותו. מי שבא, רוצה לחזור בתשובה, רוצה לפתוח דף חדש, רוצה לתקן את המעשים, אז אפילו אם הוא עושה מעט, אפילו אם הוא עושה קצת, יעזרו לו. השם יתברך יעזור לו, ייתן לו סייעתא דשמיא, מסיין אותו. הזכרנו פה דברי הרצווה במסכת יומא דף ל"ח, מה זה מסיין אותו? אפילו ישלחו מלאכים ממרום שיעזרו לו. כך הוא מביא. יעזרו, כל מי שיהיה, מתקן משהו, משתפר, אפילו מעט, תמיד תהיה לו עזרה. אבל זה צריך להתחיל מצד האדם. בהתערותא דלתתא, התערותא דלעילא. זה כלל גדול בתורה. כשאדם מצד עצמו מתעורר לשוב אל השם יתברך, אפילו קצת, אפילו מעט, אבל כבר יש פה מקום לעזור לו, לסייע בלי גבול. כי הוא כבר בא, הוא כבר התחיל, הוא כבר רוצה, מגיע לו, בדין הוא שיטול שכרו. אבל אם לא יעשה כלום, כלום. ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מזכה אותך שתחזיר אותי בתשובה שלמה, חינם. לא מבקש כסף על זה. אז מה יהיה? חינם? חינם. כלום לא יהיה, שום דבר. וכך הבאנו בדברי הרמח"ל זצ"ל, בעצם מסכת שערים פרק ב', שהוא כותב בסופו,
שאם אדם יפעל ויעזור משהו, יעזרו לו. ואם לא, כלום. ודאי שהקדוש ברוך הוא לא יעזור לו ולא ייתן לו שום סייעתא דשמיא. ודאי, זה דבר נורא. אין בזה ספק. כלום. תפעל משהו, תעשה משהו, נבוא לקראתך. נסייע בסיועים גדולים. בעל החרדים בספרו מביא במצוות התשובה שאפילו יכול לשלוח ניצוץ מנשמת משה רבנו עליו ושלום שיעזור לו. כך הוא אומר, דברים עמוקים נפלאים, אבל תראה איזה עזרה. למה? הבא להתאר, מסייעים. מסייעים אותו. אבל תבוא, אפילו צעד אחד, אפילו משהו יעזרו. אבל בלי זה, אין דבר כזה. כי הכלל, בהתערות הדלטטה, כך התערות הדלהלה. נכון, כולם יודעים את זה, זה לא חידוש. אבל עכשיו תשמע מה מלמד אותנו הגאון רבי נתן אייבשיץ זצ"ל בספר יערות דבש. הוא בדורו היה רבן של כל בני הגולה והיה ראש ישיבה גדול, העמיד 30,000 תלמידים בזמנו, כל גדולי הדור שיצאו היו תלמידים שלו, סדרי טהרות ועוד, ידוע. ויש לו ספר יערות דבש רבי נתן אייבשיץ זצ"ל, שם הוא כותב בדרשה ראשונה: כן הדבר בתשובה. מה? צריך להתעוררות דלטטה מלמטה. האדם צריך לעשות מעט בתשובה, אפילו מעט. אחר כך הקדוש ברוך הוא עוזרו, כמאמרם במסכת יומא דף ל"ח, הבא להיטהר מסייעין אותו. כי האדם צריך לפתוח בתשובה. כמו שאמרנו, תעשה משהו, כמו שהוא אומר, אפילו מעט, אז יקבל עזר אלוקי. וכן אמרו במדרש, כידוע, אמר הקדוש ברוך הוא, פיתחו לי כפיתחו של מחט, ואני אפתח לכם כפיתחו של היכל, כפיתחו של אולם. כמו הפתח של האולם וההיכל במקדש, היה פתוח תמיד, פתח גדול, ככה גם כן. מה אני מבקש? אפילו פתח קטן, כחודו של מחט, כמה זה? כלום. אבל כבר יש משהו, יש התעוררות, יש התקדמות, אני אעזור לכם. אפתח לכם שערי סייעתא דשמיא בלי גבול. אבל, אומר הרב, על כל פנים, צריך בתחילה עובדה דלטטה, שאנחנו נבוא, נפעל, נעשה. גם הקצת חשוב ויקר, וזה כבר יכול להביא לו את הפתחו של אולם. אומר פה חידוש נורא: ראש השנה הוא תחילת הבריאה, כמו שאומרים בתפילה, היום הרת עולם. אומר, בעשרת ימי תשובה, לא יאומן כי יסופר, בעשרת ימי תשובה הקדוש ברוך הוא מעורר אותנו בתשובה גם בלי התעוררות דלטטה כלל. איפה נשמע כדבר הזה? שיהיה עזרה והתעוררות לעורר ליבו של האדם לתשובה גם אם הוא לא עושה מאומה? לא נשמע כדבר הזה. מה קרה? עשרת ימי תשובה שם, למה? דרשו השם במצאו, קראו באותו קרוב. כך הוא אומר. אומר, בעשרת ימי תשובה, הקדוש ברוך הוא מעורר אותנו בתשובה גם בלי התעוררות דלמטה כלל. והוא מעורר אותנו. כעניין מעשה בראשית, כמו שנברא העולם, שבחור ברא את העולם בלי שהיה התעוררות דלטטה, ככה בימים האלה. וזהו שאמר דרשו השם בהימצאו, שהוא ממציא בהימצאו, שהוא ממציא עצמו אלינו, תרם קוראנו אליו. עוד לפני שאנחנו מצידנו פועלים משהו, כבר השם יתברך ממציא עצמו אלינו ורוצה לעזור. ואדרבה, הוא נמצא מקודם לעורר לבבנו לתשובה. אז נצחים אנחנו להבין כמה באמת העוצמה, המעלה של הימים האלה, עשרת ימי תשובה, כמה אדם יכול לזכות לעצמו להתקרב לבורא, אם רואים פה מהלך מחודש שלא מצאנו לו חבר, שאפילו בלא התערות הדלטטה, כמו בכל התורה כולה, כאן כללים אחרים, דרשו השם במצאו, קדוש ברוך הוא ממציא עצמו אלינו, עד רבה, הוא נמצא מקודם לעורר לבנו לתשובה. וכאן אומר רבי יונתן דבר נפלא: ולכן, אם האדם ייתן לליבו, אם האדם ישים לב, ישים לב, יתבונן, תן לליבו, ירגיש בליבו תמיד בעשרת הימים הללו רוח התעוררות לתשובה ויראת השם, כי זה כבר התעוררות הדלילה. אם אדם ישים לב, יתבונן, ידחה קצת את כל המחשבות הטורדות,
פתאום מרגיש בליבו איזה משהו, צמאון, געגוע, רצון להתקרב, לתשובה, לשפר המעשים. כך אומר הרב, אם ייתן האדם לליבו בימים האלה, ירגיש בליבו תמיד בעשרת הימים הללו רוח התעוררות לתשובה ויראת השם. ואף שמפליג לדברים אחרים, יכול להיות שמשך היום מתעסק בעוד דברים, יש לו ענייני העולם הזה, מכל מקום ליבו דופק לתשובה, כי הקדוש ברוך הוא מעורר אותנו בימים הללו לתשובה גם בלא הכנה דלמטה. חידוש נורא ונשגב. אז כמו שאמרנו, לא לתת רגע אחד מהימים האלה. אנחנו עכשיו ליל שלישי, יש לנו עד יום הכיפורים, כולל שבת, שבת ויום הכיפורים, שכבר מעלת היום הזה עוד יותר, גם קדושת השבת מצטרפת, לתשובה עצומה. ואומר לך הרב, ההתעוררות הזו היא כבר בלא הכנה דלמטה. ואם כן, שואל ומעורר רבי יונתן זצר, כי חפץ השם בנו וקורא אותנו לעבודתו ולתשובתו, איך נעבור רגע אחד חס ושלום לבטלה? האם ייתכן שבימים האלה אדם יבטל אותם, יתן להם לחלוף ולעבור כאילו ימים רגילים? לא ייתכן אפילו רגע אחד, מחשבה אחת, הרהור אחד, קריאה אחת לבורא יתברך, ריבונו של עולם, תרחם עליי, תקרב אותי אליך, שנזכה לחזור בתשובה, שנזכה לעבדך בלבב שלם. אתה לא יכול לשער כמה גדלות וכוח יש לדברים הללו, כמה זה פועל לשנה ולכל חייו של האדם. לכן אפילו רגע אחד שלא יעבור לבטלה. ועוד, העיקר כי השבעה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, כמו שאמרנו, יש שבעה ימים בין ראש השנה ליום הכיפורים, הם כנגד שבעת ימי השבוע. יום ראשון, יום שני, גם השבוע, השנה זה יצא כך בדיוק, זו מגדליה ביום ראשון, והסיום שלו ביום הכיפורים שבת. ובכל יום יעשה תשובה על אותו היום. וזה מובא בספרים, גם בשם רבנו ארי, כולם העתיקו את זה, סבא בכף החיים, במשנה ברורה, כולם מביאים את זה. דרך משל, ביום ראשון של השבוע יעשה תשובה על כל מה שחטא כל ימיו בימי ראשון. כל הימים של שנות חייו, ימי הראשון, שהוא חלפו עברו עליו, ביום הראשון יעשה עכשיו תשובה על זה ויתוודא הרתה, קבלה, וידוי, כמו שידוע, וכן ביום השני, וכן בכל שבעת הימים, ובזה יתקן את כל ימיו. כי תשובה ביום ראשון של השבוע מחפרת ומנקה וממרקת, מצחצחת את כל החטאים שעשה בשנות חייו בימי ראשון. ואם ביום שני עושה תשובה, אז זה ינקל את כל יום שני של שנות חייו, וכן יום שלישי וכן שאר הימים. את תראה מה זה, מה שבורא עולם נתן לנו באהבה, בחמלה, בידידות את הימים הללו, כמו שנראה בהמשך, ורוצה שאנחנו באמת נתקרב אליו ונחזור בתשובה. לא אחפוז במותר השעה, כי אם בשובה וחי, כמו שנשבע הנביא יחזקאל בשם הבורא. לכן, נחפשה דרכנו, נטור, לחפש, לעיין, למשמש בדרכי התשובה. ולא, מזהיר הרב, לא רק לעשות תשובה בשבעה ימים האלו, וכאשר יעבור יום צום הנבחר, יום הכיפורים, אז חזר לסורו, אומר די, ברוך השם, ברוך שפטרן, עכשיו אני אעשה מה שאני רוצה. חלילה, חלילה. לא, אלא זה צריך להיות תשובה, קביעה וקיימה לכל השנה ולכל החיים. אז רואים פה את הגדלות, את הכוח הנורא, שיש בימים האלה לכל אחד, שיש התעוררות דלעילה עוד לפני שהאדם מעורר עצמו, דרשו השם במצאו, עוזר לנו, והימים האלה יום ביומו מחפר על ימות השבוע של שנות חייו, כמו שהוא מביא. יותר, עוד נוסיף חידוש. מה? גם את זה כבר הזכרנו. הרי במסכת יומה, בסוגיה בתשובה, דף פו פזיין, שם הגמרא, אמרה, גדרים בענייני תשובה. אומרת הגמרא, יש שני מהלכים בענייני תשובה. יש תשובה מיראה ויש תשובה מאהבה. תשובה מיראה כפשטו, מפחד. מפחד. איזה פחד? מפחד של עונש. מאוי ואבוי, עשיתי כך, עשיתי כך, פה לשון הרע, פה גזל, פה ביטול תורה, פה כך, פה כך, אוי ואבוי. הרי תמיד יש אחר כך פיראון, כשאדם עובר על ציווי המלך, אז שני קלקולים יש, א', שהוא מתרחק מהמלך, וב', שיש עונש על מי שעבר על ציווי המלך.
אין דבר כזה שיהיה נקי סתם, אין דבר כזה. עשה תשובה, התחפר לו. אבל בלא תשובה, אז הוא מפחד. מי יודע מה מחכה לי. יש מפחד עונשים בעולם הזה, חלילה חלילה, ויש שדואג על עונשים לעולם הנצח, ושיהיה שם, לא נאריך עכשיו. אז חוזר בתשובה. בא ואומר, בונה של עולם, אני מודה, מתוודה, חטאתי, עוויתי, פשעתי, תמחה לי, מפחד. אז זו תשובה שבאה מכוח יראה, מחמת חשש של צרות, איסורים, פגעים, רחמנא ליצלן, בעולם הזה, בעולם הבא. התשובה הזו חשובה. היא מנקה, היא פועלת. אומר רבן יונה בשערי תשובה, שגם תשובה כזו מתקבלת ברצון אצל בורא עולם. ולא נגיד, מה? הוא חזר בתשובה, איזה מין תשובה זו? הוא מפחד, הוא מתיירא, הוא יודע מה מחכה לו שם, איזה עונשים. אז לכן הוא חזר בתשובה, זה לא תשובה. לא. גם תשובה כזו מתקבלת. אמנם, יש תשובה שהמעלה שלה עצומה ונשגבה, מה שנקרא תשובה מאהבה. פירוש שהוא לא חוזר מחמת שהוא חושש, יענישו אותו וייסורים חלילה, לא. אלא מצד ההכרה, דהיינו שהוא רואה איך שבורא עולם מיטיב עמו יום יום, שעה שעה. כל רגע ורגע הוא מוקף בחסד ובאהבת הבורא יתברך. אז הוא בוש ונכלם, איך אני עברתי על ציווי אבי אוהבי מלכו של עולם. אז מצד ההכרה והאהבה לבורא, לא בגלל העונש, אלא בגלל שהוא מבין מה עשיתי, איך קלקלתי, הצלח לי ריבון העולמים. תשובה כזו שהיא באה לא מחמת חשש, יראה, אלא מחמת אהבה שאוהב את הבורא, ורואה ומכיר את חסדי השם איתו יום יום שעה שעה, אומרת הגמרא, התשובה הזו עצומה. מה? חילוק יש בין תשובה מיראה לבין תשובה מאהבה. תשובה מיראה, אומרת הגמרא, מהפכת סדונות לשגגות. היא מקלה את החומרה, את העונש, את המצב של העוונות שלו. אפילו אם הוא עשה במזיד. מה זה מזיד? שהוא יודע שזה אסור. ועושה. יש אחד שהוא שוגג, הוא לא ידע. באמת לא ידע. לא ידע את ההלכה, לא ידע את המציאות. שוגג. אבל יש אחד שברור לו, ברור ומחובר, נהיר וצהיר שזה אסור. ועשה במזיד. עשה תשובה מיראה, אז זה יקל לו. זה מהפך את הסדונות לשגגות. ואם זכה לעשות תשובה מאהבה, שרב ואשר חלקו, מה שאין הפה יכול לתאב ומה שאין המוח יכול להבין. מתהפך האיסור, העוון, להיות זכות, מצווה. הבאנו פה כמה פעמים דברי רבנו הגדול, בעל חתם סופר זצ"ל, בדרשות, דרשה י"א, שאומר, אם חלילה אדם אכל מאכל איסור כזית נבלה, יודע שזה בשר פיגולים, בשר נבלה, ואכל, לא יכל להתאפק. עשה תשובה מאהבה, כותבים לו בספר שלו שזה זכות כאילו אכל קורבן פסח. אתה מבין מה כתוב פה? אני לא מבין. מה פירוש? הוא אכל נבלה, אכל חתול, עכבר, אתה מבין? בסוף אתה אומר לי אכל קורבן פסח? כן. טוב, איך זה? איך זה? זה תשובה מאהבה. נשגב מבינת אנוש, אנחנו לא יכולים בדבר כזה. זה מין אהבה עצומה. חסד שבחסד שבחסד אלפי אלפי פעמים. שכך בורא עולם עושה. תשובה מאהבה מהפכת את הזדון, את העוון במזיד, לזכות פה לפלאות. לא כמו תשובה מיראה, שרק הקלה והקלישה את האיסור שהפכה אותו מתשובה ממזיד לשוגג, תשובה מאהבה מהפכת את העוון הזה, את המזיד הזה, לזכות. טוב, הלוואי שנזכה כולנו, אמן ואמן. עכשיו תשמע מה אומר הגאון בעל נודע ביהודה, שהיה בדורו רבן של ישראל, דור אחרי רבי יונתן זצ"ל, גם הוא היה שם רב בקהילת פראג, כותב בספר הדרושים שלו, דרושי הצלח, דרוש שביעי לצום גדליה, ושם מצאתי מציאה נפלאה, המקריא את לשונו. לשונו של הגאון בעל נודע ביהודה, שהיה רבן של כל בני הגולה בדורו, לפני כ-200 שנה. מצאתי עוד מידה טובה לבעלי תשובה. מי שרוצה לחזור בתשובה, אז שידע עכשיו, אומר, מצאתי מציאה יקרה וחשובה שיכולה לעמוד לימיננו. פלא פלאות אלף פעמים. מה שחילקו בגמרא בין תשובה מאהבה לתשובה מיראה, כמו שאמרנו, שתשובה מיראה הופכת את הזדונות לשגגות, אבל תשובה מאהבה מהפכת את הזדונות לזכויות,
היינו באמצע השנה, זה בשאר ימות השנה. בשאר ימות השנה אדם החליט לעשות תשובה באמצע השנה, חודש שבט, חודש כסלו, אז מסתכלים בשמיים ובוחנים ורואים. אם התשובה שלו הייתה תשובה מיראה, מחמת העונש, אז אנחנו אומרים, טוב, עשה תשובה, נקבל אותה באהבה ונהפוך אותה את הזדונות שלו לשגגות. ואם זכה לעשות תשובה מאהבה, אז יתהפך לו לזכויות. זה בשאר ימות השנה. אבל תקשיבו טוב, בעשרת ימי תשובה, שאז הקדוש ברוך הוא מצוי לכל יחיד ויחיד, והזכרנו דברי הרמב״ם, שבאותם עשרה ימים שבין ראש שנה ליום הכיפורים, התשובה והצעקה יפה ביותר ומתקבלת היא מיד, כן? אם כן, אפילו על ידי תשובה מיראה, כשעושים את זה עכשיו, בימי עשרת ימי תשובה, גם כן יכולים הזדונות לעשות כזכויות. מביא לרעיון, מביא לרעיון שיש כוח בימים האלה שהקדוש ברוך הוא ממציא עצמו אלינו, דרשו השם במצאו, קראו באותו קרוב, ואפילו תשובה שהיא לא במדרגה העליונה היותר טובה, תשובה מיראה, היא תשובה אבל היא לא במדרגה העליונה כמו מאהבה. כאן כללים חדשים, כיוון שזה עשרת ימי תשובה, כך הוא אומר, אם כן, אבל בעשרת ימי תשובה אז מצוי הקדוש ברוך הוא לכל יחיד ויחיד, ואם כן אפילו די תשובה מהירה, גם כן יכולים הזדונות לעשות כזכויות. אבל על כל רגע, על כל חלקיק של שנייה, שאנחנו לא מנצלים את זה לתשובה בימים האלה, תראה מה כתוב פה. ויכול להיות שזה כוונת הרמב״ם עצמו, מה הוא התכוון לומר, שאף על פי שהצעקה והתשובה יפה לעולם, באותם עשרה ימים יפה היא ביותר ומתקבלת היא מיד. מה זה יפה היא ביותר? מתקבלת היא מיד, אני מבין. מיד זה מגיע עד כיסא הכבוד, אין מסתינים, אין מעקבים. אבל מה זה יפה היא ביותר? לפי הנגון הדע ביהודה יובן היטב היטב. יפה היא ביותר שאפילו תשובה מיראה יכולה לקבל תורה תשובה מאהבה עד שזה מהפך את הכל לזכויות. לא יאומן. אז כמה צריכים להיות ססים ושמחים ועולזים שיש לנו את הימים האלה, ובפרט יום הכיפורים שהקדוש ברוך הוא מעביר רשמותינו בכל שנה ושנה ועושה את זה בשמחה. יש מדרש בתנא דאליהו, אולי פעם הזכרתי את זה, אינני זוכר, עמוק וסתום, אבל כך כתוב שם, ימים, פרק ראשון של מדרש תנא דאליהו, ימים יוצרו ולא אחד בהם. יש ימים, אבל יש יום אחד מיוחד בימים הללו. איזה האחד בהם, המיוחד בהם? אמרו רבותינו, זה יום הכיפורים. היום הזה מיוחד מכל הימים כולם, מהרבה סיבות. סיבה ראשונה, אומרת הגמרא במסכת יומא דף כף, שאין רשות לשטן לקטרג ביום הזה. אז זה כבר עצמו יום נפלא, יום מיוחד שאין כדוגמתו. והיצר הטוב רק עובד באותו יום. ואומר המדרש, איזה יום זה? זה יום הכיפורים לישראל. לפי שהייתה שמחה גדולה לפני הקדוש ברוך הוא, שנתנו לנו באהבה רבה את היום הזה, יום חילה וסליחה וכפרה, יום שמעביר רשמותינו בכל שנה ושנה, נתן לנו באהבה רבה, כל כולו אהבה היום הזה, כל כולו, כל עשרת ימי תשובה והיום הזה במיוחד. וכאן המדרש בתנא דאליהו פרק ראשון אומר משל עמוק וסתום. תקשיבו, משלו משל, למה הדבר דומה? למלך בשר ודם שהיו עבדיו ובני ביתו מוציאים את הזבלים ומשליכים אותו כנגד פתח בית המלך. שומע? היה כל מיני לכלוך, זבל, אשפה, ובאו המשרתים של המלך, פינו את כל הזבל והאשפה, ואיפה הם שמו את זה? לא מצאו מקום אחר. מול הפתח של בית המלוכה. שומע? יש מקומות אחרים, שם אפשר לשים הרבה זבל, כל מיני גבעות למיניהם, שם אפשר לשים זבל, אבל יש גם הרבה זבל שם, אבל שמו את זה מול פתח הארמון. לא מצאת מקום אחר? מה זה? וכשהמלך יוצא
ורואה את הזבלים, רואה שם ערימה גדולה של זבל, כמו שהיה מוצא ראש שנה, מי שראה איזה ערימות היו. אז אדם רואה דבר כזה, נפשו קצה, סירחון, איזה גועל. מה המלך עושה? והוא שמח שמחה גדולה. ומה שמחה? אם היה שם, אני יודע, ערימה של זהב, יהלומים, אני מבין. אבל יש שם זבל, אשפה, זוהמה, תינופת, מה השמחה? כך נדמה יום הכיפורים שהקדוש ברוך הוא נתנו לישראל באהבה רבה ובשמחה גדולה. ולא זו בלבד, מוסיף המדרש, עמוק וסתום, אלא בשעה שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו מוחה לעוונותיהם של ישראל, איננו מתעצב בליבו, אלא שמח שמחה גדולה. מה זה, מה כתוב פה, מה מכוון פה? ולכך נאמר, כה אמר השם אלוקים להרים ולגבעות ולאפיקים ולגאיות, בואו ושמחו עמי שמחה גדולה שאני מוחל לחובותיהם של ישראל. באמת מדרש הזה אומר דרשני. מה כתוב פה? אז בספר המאתיים צופים יש ביאור חשוב על המדרש מגאון אדמור גדול לפני 150 שנה בערך, מביא פה ביאור על זה ואומר, שמעתי מאדמור הרב הקדוש מפשיסה, יאיש אלוקים קדוש ונורא. מה הביאור בזה? שזבלים והוא שמח? אומר על דרך משל, קצת לקרב לדעתנו להבין מה כאן מונח, מה השמחה פה על הערימות האלה של הלכלוך הזה, מה זה? אומר על דרך משל, אדם שבנו חלה, שם ישמור, יש איזה אבא והבן שלו נהיה חולה, חולה במעיים, כאבים, מה? תולעים. יש מציאות כזו שיש תולעים בבטן של האדם, שם יותר מפורש שלמה לכולם. והנה, אז הוא רואה שיוצאים ממנו תולעים, הוא רואה, רואים את זה, שהתולעים יוצאים ממנו. ואז כשיוצאים ממנו התולעים הוא נהיה בריא, התינוק הזה, הילד הזה, והאבא מרוב שמחתו כשרואה את התולעים המכאיבים יוצאים, אז סס ושמח. אדם שמח מתולעים, אדם רואה תולעים יוצאים, שיצאו לא יצאו, מגעיל. לא, כיוון שזה יוצא, אז מה קורה? הבן שלי נהיה בריא, הבן שלי מחלים, הנה הם יוצאים החוצה, כל הזוהמה הזו. לכן הוא סס ושמח. אומר זה על דרך משל, מה שאמר כאן המדרש. בשעה שבשמיים רואים שכל הזבלים האלה, התולעים האלה יוצאים מאיתנו, כשאנחנו עושים תשובה, ובפרט בעשרת ימי תשובה ביום הכיפורים, לכן יש שמחה גדולה, אבא שמח, הנה יצא כל הפסולת, כל הזבל הזה יצא החוצה, פתרנו מזה. וזה מגודל אהבת בנו. וזה התכוון המדרש במה שאמר, שהמלך ראה שמוצאים את הזבלים ומשליחים אותם בחוץ. ואמר, מה זה הזבל? מה נמשל? העבירות או המעשים הרעים ומידות הרעות, שיש לאדם מידות רעות והוא מתקן אותם, קנאה, שנאה, תחרות, כל הדברים הללו שהם בעוכרנו, וכותב הרמב״ם בהלכות תשובה, כשם שהאדם צריך לעשות תשובה על המעשים הגרועים שהוא עשה, חלילה נכשל בעוון כזה, בעוון כזה, צריך לעשות תשובה, אבל זה לא רק בזה, זה גם במידות, גם את זה צריכים לתקן, את המידות, המידות הרעות זה החולי של הנפש, כמו שאומר רבן יונה, ותשובה עוזרת גם לזה, שידע להתפטר מהקנאה והשנאה והחמדה והתאווה וכל הדברים האלה שבעוכרנו. מוסיף הרמב״ם ואומר, והתשובה על זה היא יותר קשה מסתם עבירה, שאדם ישתדל לעקור מתוכו, לקעקע עד הנקודה האחרונה את השנאה ואת הקנאה ואת החמדה, זה לא פשוט. אבל הנה יש לנו את היום הגדול הזה, עשרת ימי תשובה עם הכיפורים, שאפילו בלא התערות אל תתא עוזרים לנו, ואפילו תשובה מהירה מתקבלת כמו תשובה מאהבה, כמו שאמרנו דב יהודה, מפליא לעשות. אז זה הכוונה ללכלוך הזה שיוצא, העבירות והמעשים והמידות הרעות שמוצאים מקרבו, ושמח. ושוב, אין כאן זבלים ודברים מעושים, ורק שנעשים מזה על ידי התשובה שלנו, תשובה מאהבה, תשובה מהירה, למעשים טובים וזכויות. וכמו שביום הכיפורים השעיר המשתלח היה נושא את עוונותם, דרשו רבותינו, עוונות איש תם,
את כל האבונות של בית ישראל, הוא לוקח, הסעיר, זה הדוד שלנו, הג'ינג'י, הוא לוקח את כל האבונות, כבר שהוא השורש לאבונות של בית ישראל. אז זה חלקו, תיקח ותלך, תעוף מפה לזזל המדברה. נושא אבונותיהם, ונפרד הרע מן הטוב, יש ניתוק, פרידה, בין הרע לטוב, הטוב נשאר נקי, צח מצח צח, ואז נשארים ישראל טהורים וזכים. אם כן, זה מה שראינו כאן, הביאור במדרש, איך בורא עולם נתן לנו את היום הזה באהבה ובחיבה יתרה, הקדים את עשרת ימי תשובה, שיש בהם עזר אלוקי עצום, נורא ונשגב, שכמו שאמרנו, דרשו השם בהימצאו, ולכן גם מי שמתרשל חלילה מלעשות תשובה בימים האלה, אז אבוי ואבוי, נורא נוראות. כמעט כל שנה אני מביא פה דברי הגמרא במסכת יומא בדף פזיין, שכל בעלי המוסר מביאים את זה על רוממות הימים ומעלתם, גודל כוחם ושדיברנו, ולהפך גם כן. מה פירוש? יש מעשה שהביאו אותו בגמרא במסכת יומא, כמו שאמרנו, אין לי ספק שכל הציבור הקדוש מכיר ושמע, ואני חוזר עליו בקיצור. שם כתוב בעירו של האמורה הקדוש רב אבא, שהוא היה בדורו, כמו שאומר רש"י במסכת ביצה בדף ת', רבן של כל בני הגולה. הוא היה מגדולי התלמידים של רבי יהודה הנשיא, חבר המשניות, הוא למד אצלו בישיבה, ואומרת הגמרא, רב הוא אמורה, אבל יש לו כוח של תנא, רב תנא הוא פליג. היה רבן של כל בני הגולה, וכשהוא ירד מארץ ישראל לבבל, הפך את בבל למקום תורה, כמו שאמרה הגיטין בגמרא בגיטין דף רב, ידוע. ושם, בעיר שלו, שאיפה שישב אמורה רב, היה אדם אחד מלאכתו קצב, והסיפור מפורסם, והוא העליב וביזה ופגע באמורה רב, העליב אותו. הלכה, מי שפגע בחברו צריך לבוא לפייסו. פירוש, יבוא אליו ויגיד לו, אני מצטער, חטאתי, אביתי, פשעתי, תמחה לי, תסלח לי, טעיתי, תמחה לי. אם הוא יבוא באמת מכל הלב, מבקש מחילה וסליחה, ימחלו לו. בדוק ומנוסה. כשאדם רואה שהשני מתנצל מעומק דליבה, מבקש סליחה, מה אני אעשה? כעסתי, התרגזתי, לא הייתי בדעתי, תמחה לי, מבקש סליחה, אסלח לי. ואם לא, אם לא בא לבקש, לא יעזור יום כיפור, כי אין יום הכיפורים מכפר, רק על דברים שבן אדם למקום. אם לא ברכת המזון, אם לא עשה נטילת ידיים, אם לא הניח תפילין, אם לא התפלל, כיוצא בזה, אלה הדברים שבן אדם למקום, מוחלים לו. זו התשובה, מוחלים לו. בן אדם לחברו צריך לבקש מחילה. לא יעזור יום כיפור ולא מאה ימי כיפור. מוסיף הרמב״ם בפירוש המשניות בסוף מסכת יומא, גם שעיר המשתלח לא יעזור. אפילו שעיר המשתלח שמכפר על כל העוונות, על זה לא יעזור בן אדם לחברו, לא מועיל. תבוא, תתנצל, תתחרט, בקש סליחה, מחילה, ימחלו. ואם לא, אין מה לעשות, לא יעזור כלום, לא יום כיפור ולא שעיר המשתלח ולא שום דבר. אין מה לעשות, צריך לבוא לבקש מחילה. יש הלכות, תראה בסימן תפרש ח' כל גדרי ההלכות. טוב, אז אותו הקצב, כמו שכולם מכירים, הוא העלי וביזה את האמורה הקדוש רב. והנה, האמורה רב חיכה שיבוא הקצב הזה לבקש מחילה. עברו כל חודשי השנה, לא בא. לא בא, הקצב עסוק בשלו, לא בא. טוב, הגיע חודש אלול. אלול, הרבה מתעוררים, תקן את המעשים, לומדים מוסר, משפרים, משתפרים, כלום. טוב, הגיע ערב ראש שנה, רב המשפט, אדם רוצה להיות נקי, לבוא למשפט נקי, אולי היום יבוא לבקש מחילה. לא בא. עבר ראש השנה, הגיעו עשרת ימי תשובה. בעשרת ימי תשובה, הרבה, רבים רבים, באמת מתעוררים, רוצים לשפר את המעשים, רוצים להתקדש, להיטהר, למחילה. אומר, אולי היום יבוא. אולי בימים האלה, בשבוע הזה, יבוא, יבקש מחילה, כמו שההלכה אומרת.
עברו חלפו כל הימים, לא בא הקצב. הגיע ערב יום הכיפורים, ערב יום הכיפורים, כולם מתעוררים, אפילו יש לו לב אבן, מתעורר. אמר היום יבוא בטח. עברה שעה, ועברה עוד שעה, ועברה עוד שעה, לא בא הקצב. אמר המורה רב, טוב, הוא לא בא, אני אלך. אני אלך אליו, הושיט לו יד, להתפייס, לשלום, לידידות, למחילה, לסליחה ולכפרה, ונגמור את העסק הזה. הלך. מה אומרת הגמרא? רב הולך בשוק לבוא לחנות של אותו קצב, בדרך הוא נפגש עם התלמיד שלו, רב הונה, תלמידו של רב. שואל אותו, כבוד רבנו הגדול, מה עושה פה בשוק, ערב יום הכיפורים, מה קרה? אומר לו, אתה יודע את הסיפור שהיה עם אותו קצב, שהוא ביזה והעלי ופגע והשפיל וכו'. חיכיתי שיבוא להתפייס, לעשות שלום, לא בא. אמרתי, הוא לא בא, אני אבוא אליו. נבוא, תן לו יד, נעשה שלום, נגמור את הסיפור הזה, שלא יהיה אבונות בישראל. אומרת הגמרא שרב הונא שמע את זה, אמר אוי ואבוי, בסתר ליבו אומר, אוי אוי אוי, אני יודע מה יהיה. אזיל אבא למקטל נפשה. אני יודע, אני מכיר את הנפשות העושות, אני יודע מה יהיה הסוף פה. אסון, אסון. אני מכיר מיהו הקצב הזה ואני יודע מה יהיה הסוף. וכך היה. אומרת הגמרא, רב הגיע לחנות של אותו קצב, כמו שכולם מכירים את העובדה, והקצב היה עומד, על השולחן הייתה מונחת בהמה, ויש ביד שלו ברזל, הוא מפרק אותה, מנתח אותה לנתחיה, ערב כיפור, כולם קונים בשר, כמו שאומרת המשנה ביומה, במסכת חולין, אוכלים בשר לכבוד החג. והנה נכנס המורה הקדוש רב לחנות שלו. הקצב זוקף עיניים, מסתכל, זה הגיע לפה? עוף מפה! תסתלק! זיל! לך! שומע? זו הייתה קבלת פנים שלו. עוף עוף, תסתלק מיד. לך, לך, לך מפה. המורה הקדוש רב, לזה הוא לא חשב שיהיה, הוא לא ציפה שכך תהיה קבלת פנים. אתה צריך לבוא לבקש מחילה, אתה ביזית, אתה פגעת. באים אליך, מושיטים יד למחילה, לסליחה, לכפרה, אתה עוד פוער את הפה שלך, מחרף ומגדף, תסתלק, תעוף מפה, תלך מפה, זיל. לזה הוא לא חשב שיגיע. למצב כזה, למעמד כזה, שהוא גם מגרש אותו בביזיונות. לך! הלך. לא רוצה, לא רוצה, מה אני יכול לעשות? אני באתי, לפנים ולפנים משורת הדין. לפני ולפנים משורת הדין, הוא היה צריך לבוא לבקש מחילה, לא בא. אני באתי אליו, להתפייס, לתת יד לשלום, הוא לא בא. לא בא, עוד מגרש? מה אני אעשה? עשיתי למעלה מעבר, הלך. אומרת הגמרא, מה היה הסוף? כולם יודעים. בשעה שהוא היה הקצב הזה מפרק את הבהמה, מנתח אותה ומכה בגרזן על העצמות, לשבר אותה. הנה, בשעה שהוא יכה בגרזן על העצם, נשברה חתיכת עצם, עפה, ניצזה, פגע לו בגרון ונפל מת על גבי הבהמה. בחייהם אותם לא נפרדו, מת על הבהמה. אומר רבנו מרשה, למה זה פגע לו בגרון דווקא? כי הגרון שלו הכשיל אותו. גם גרון פה כלי הדיבור, גם בזה שהוא פגע והעליב את אותו המורה קדוש רב רבן של כל בני הגולה, וגם כשהוא בא אליו להתפייס, לעשות שלום, ידידות, אתה אומר לו, לך, תלך מפה, בושה וחרפה 1,000 פעמים, קיבל את המנה שלו מת. טוב, צריכים להבין, אומר הגאון רביצל לזצ"ל, בספר כוכבי אור, אני חוזר על הדברים שלו, אדם שבא לחברו והיה צריך להתפייס איתו והוא גירש אותו כמו הקצב, על זה חייבים מיתה? על זה לא חייבים מיתה, למה מת? בסדר, נכון, מעשה מאוס הוא עשה, בזיונות, נבזות, אבל חייבים מיתה על זה? למה? אומר הרב, אתה יודע למה? אם המורה בכבודו ועצמו בא אליך, הוא בא במושיט יד לשלום, לידידות, למחילה, לסליחה ולכפרה, ואתה אומר, לך! או, ככה, על זה חס ושלום העונש הנורא הזה. על זה שהוא בא, האדם הגדול הזה, הרם הגדול בניסה, המורה הקדוש רב, בא אליך. לא אתה באת, אתה היית צריך לבוא, לא באת. באים אליך, מושיטים יד להתפייסות, לידידות, ואתה עוד דוחה? אין לו תקנה.
אומר הרב, חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום, שאנחנו לא נתנהג כמו הקצב. מה פירוש? אומר, הרי עכשיו דיברנו, מה המעלה של הימים הללו, ימי עשרת ימי תשובה, יום הכיפורים שנתנו באהבה, עשרת ימי תשובה, שתשובה מיראה מקבלת תורה תשובה מאהבה, שהתערותא דלעילא לפני התערותא דלתתא. הקדוש ברוך הוא בא אלינו, נותן לנו יד, באהבה, בידידות. ואם אדם עכשיו אומר, לך לך, אין לי זמן עכשיו, אחרי כיפור אני אעשה תשובה, עכשיו אני עסוק. בדיוק כמו שהגיב הקצב הזה, וראינו מה היה עונשו, חלילה. אם אנחנו עכשיו לא נקבל את היד המושטת של חי העולמים שבא באהבה ובידידות, בחסד וברחמים, בשמחה כמו שהוא אומר, שנתן לנו את יום הכיפורים באהבה רבה ובשמחה, מוחל אשמותינו, מעביר על חטאותינו, ואדם עכשיו לא עושה תשובה ולא כלום, עזוב אותי, לך לך, אוי ואבוי, ראינו מה הסוף, ראינו מה הסוף. ואכן הימים האלה באמת יש בהם מעלה נשגבה עצומה אדירה, אבל גם הימים האלה מחייבים אותנו להתעוררות, לתיקון המעשים, לתשובה. מה? איך עושים תשובה? כולם יודעים, כולם יודעים, אף על פי שכולם שואלים איך עושים תשובה, אבל התשובה פשוטה, כמו שכתוב ברמב"ם, כל דבר ודבר יש לו את גדרי ההלכה שלו. ומה כתוב ברמב"ם ומהי התשובה? הרתה, וידוי, קבלה על העתיד. הרתה, פירוש הוא מתחרט מעומק דליבה על מה שעשה. אמנם, גם בהרתה יש גדרים גדרים, כללים כללים, סוגים סוגים. יש הרתה שהיא כל כך בוקעת מעומק דליבה, שהיא יכולה להביא את האדם עד שהוא נדבק בעליונים ונשמתו פורחת ממנו. כמעשה, דרב אליעזר בן דורדיא, מה שאומרת הגמרא במסכת עבודה זרה, כולם יודעים. אבל כבר הקראנו שבוע שעבר, יותר נכון שנה שעברה, דברי רבנו יונה, שלכל תשובה תימצא סליחה. כל משהו של תשובה, כל הרהור תשובה, כל חרטה, כל רצון להתקרב לבורא ולקבל את ידו המושטת באהבה וברחמים, בחסד נפלא לכולנו, זה פועל, זה פועל. כמובן, יש תשובה, כמו שאומר רבנו יונה, שזה בוער לו כיקוד אש בלבבו. הבאנו פעם דוגמה, נדמה לי גם שנה שעברה הזכרנו את זה, שבאו שאלו את האדמו"ר מריז'ין זצ"ל, מה זה גדר הרתה? ואז הוא סיפר את הסיפור הידוע, הזכרנו את זה. אומר, בארצות חוץ לארץ, בדורות שעברו, היה מה שנקרא יריד. מה זה יריד? פעם בכמה שנים, פעם בחמש שנים, פעם בעשר שנים, היו עושים שוק גדול באיזה עיר שהיו בוחרים אותה, דנציג, לייפציג, כל מיני מקומות כאלה, והיה השוק הזה נגיד שבועיים, שלוש, חודש, כל אחד היה מביא את הסחורה שלו, והיו מציעים, כל האנשים היו באים מכל המקומות למקום הזה לקנות את הסחורה. כל אחד היה בא עם כל הדברים שלו, המרכולת שלו, כל הדברים לבחירה, והיה יכול באותה תקופה, בשבועות האלה, להרוויח סכום טוב שיכול לפרנס אותו למשך שנים הרבה. היה שוק גדול, אלפי אלפי קונים היו באים. ידוע, כך היה המנהג אז. והנה, כמו הסיפור המפורסם, הגיע אחד לשוק והוא מוכר חיטה. הביא איתו, תודה רבה, תודה רבה, הביא איתו כמה קרונות מלאים חיטה למכור אותם. ולהפתעתו הטובה ולשמחתו הרבה, נתברר לו שהוא היחידי שהביא באותו פעם לשוק את הסחורה הזו חיטה. אף אחד משאר האנשים, כל הסוחרים הגדולים שבאו, אף אחד לא הביא. דהיינו שאין מתחרים, כל השוק בידו, ואין מי יאמר לו מה תעשה, אין מי יאמר לו מה תפעל. הוא מאן דאמר יחידי בשוק. שמחה וששון, עכשיו אני יכול פה להרוויח הון אדיר. למה? אם כל אחד מביא את הסחורה הזו, אז כל אחד יכול להוזיל כדי שיקנו ממנו, אז בסוף הרווחים מועטים. אבל כשאין לו אף אחד מתחרה, והוא לבדו בעל הסחורה היחידי, אז הוא יכול לבקש מה שירצה, אין מי שיגיד לו משהו אחר. וכך היה. באו כולם לקנות אצלו, כמו הסיפור הידוע, אמרו לו, נו, אתה מוכר חיטה? אמר, כן, כן, ברוך השם, אני יחידי, פה בשוק, מוכר חיטה. כמה קילו, כמה עולה? אמר להם, 5 שקל. אבל היום השוק סגור. מה פירוש? תבואו מחר. טוב, תבואו מחר.
באו מחר, נו תמכור, רוצים לקנות חיטה, כמה עולה? אמר להם 10. אמרו לי, אתמול אמרת 5. אמר, אתמול היה, אתמול היום היום, אני רוצה 10. מה, הם יכולים להגיד לו משהו? טוב, תמכור, לא, לא, תבואו מחר. באו מחר, טוב, תמכור, רוצים, רוצים לקנות, לקחת הביתה. כמה עכשיו? אומר 25. מה? 25? מה קרה? אתה לא רוצה, תלך. טוב, אני בטח רוצה. טוב, תמכור, לא, לא, תבואו מחר. קיצור, כל יום באים, כל יום מלא את המחיר. נהיה 50, נהיה 75, נהיה 100, 101 זכה, מעלה, מעלה, מעלה. אין לדבר סוף, הוא רק צוחק עלינו, תבוא מחר, תבוא מחר. כל אחד שלח טלגרמה הביתה, מהר תשלחו כמה קרונות של חיטה, זה רק מתלוצץ בנו, ולא לא מוכר, אנחנו רוצים לקנות, מיד כל אחד שלח מהבית שלו כמה קרונות, והנה נהיה שוק מוצף בקרונות של חיטה. עכשיו כמה מוכרים? קילו? חצי שקל, אתה מבין? תגיד, אמר הרב, הסוחר הזה שיכל להיות עשיר אדיר, מיליונר, מולטי מיליונר, ועכשיו כשהוא מתחרט על השגיאה שהוא עשה, איך הוא מתחרט? הוא אומר, אני מתחרט, בנו של עולם, אני מתחרט. לא. מה זה? איזה חרטה, איזה בכיות, מטיח ראשו בכותל, שוכב על הרצפה, תולש שערות זקנו וראשו, אם יש לו זקן, אתה מבין? למה? יכלתי להיות עשיר לדורות, לא רק אני, בני ונכדי וניני, לדורי דורות, ופה מה יצא? אפילו את הקרן לא הוצאתי, איזה שטות, איזה טעות, חטאתי, אביתי, פשעתי. אמת? אמת ויציב. חרטה שלו קורעת את הלב לגזרי. ולא רק זה, אם אחרי 5-10 שנים אתה תגיד לו חיטה, תראו אותו מתעלף. אל תזכיר לי, אל תדבר על זה. למה? אוי, כאב בלב. אז יש חרטה מסוג כזה, כמו שאמרנו שנה שעברה. כל חרטה פועלת, כל חרטה מועילה. אבל כי יקוד אש בלבבו, אומר רבן יונה, אז צריך כל אחד ואחד בימים האלה להתאמץ ולהתחזק בתשובה, והקדוש ברוך הוא באמת, כמו שאנחנו אומרים בתפילה, מוחלן לישראל, סולחן לשבטי ישורון, מה זה ההגדרה המשונה הזו שלא מצאנו לחבר? תמיד אנחנו אומרים מוחל, סולח, רק ביום הכיפורים נשתנה נוסח התפילה, מוחלן, סולחן, אלא כמו שאמרנו כל השנים, על פי המדרש יובן עוד יותר טוב. גם זה אומרים בשמו של האגון ובישראל מרוז'ין האדמו"ר הגדול עליו השלום, הוא אמר, עיין במסכת בבא מציעא בדף ל"ב, כתוב שם כך: תנו רבנן, שנו רבותינו בברייתא הידועה, כי תראה חמור צונך רובץ בדרך, הקם תקים עמו, עזוב תעזוב עמו. כך המצווה, פרשת משפטים, פרשת כי תצא. תעזור, פריקה מצווה, טעינה מצווה, יפה. ואדם לא יכול להתעלם, נגיד מה אכפת לי, נפל החמור, נפל המסע, מה לי ולא, ידאגו לאחרים. לא, התעלמת? לא, אני לא צריך להתעלם. אומרת הגמרא, רובץ, כי תראה חמור שלך רובץ, ולא רבצן. מה ההבדל? אומר רש"י, רובץ, פירושו, רש"י שם במסכת מציעא, פירושו שקרה לו מקרה. החמור הזה שמו עליו מסע כבד יותר מכוחותיו, הטעינו אותו הפעם במסע כפול, לא יכול, נפל, רבץ תחת מסעו. אבל יש חמור, לא סתם חמור, חמור חמורתיים, כל פעם ששמים עליו מסע מיד רובץ, אתה מבין? זה נקרא רבצן, שהוא רגיל בכך, כך המידה שלו, רגיל, כל פעם ששמים מסע נופל. חמור כזה אתה לא חייב לעזור לו. אם היה מקרה שהשתנה הסדרים, שמו עליו מטען כבד, תעזור. אבל אם היה באופן כזה שהוא כל פעם, ככה הוא רגיל וככה מידתו וככה נגתו, ששמים עליו ומיד רובץ, זה רבצן, אתה לא חייב לעזור. אמר הרב, למדנו מפה חידוש בלשון הקודש. כל שיש תוספת נון לפועל, אז זה נהיה רגיל בכך, ככה מידתו. רובץ ולא רבצן, לכן אמרו בתפילה קבעו רבותינו סולחן לישראל, מוחלן לשבטי ישורון. פירוש שזה לא רק מקרה שבמקרה מוחה לנו, שלא, אלא כך מידתו, סולחן, מוחלן על משקל רבצן, שהוא מוחל וסולח בקביעות לבית ישראל ובאהבה. היום הזה זה שיא האהבה של הקדוש ברוך הוא לעמו ישראל. לכן לבוא באמת
בהכנה נכונה, באהבה ליום הזה, לקבל את היד המושטת של בורא עולם, ולא לשאול שאלה ראשונה, מתי הצום יוצא? אתה מבין? זה מעניין אותו. תגיד לי, מתי הצום יוצא? סוף הצום מתי? מחכה, כל מה שתקה, נו, תזוז, מה זה? למה השעון שלי לא זז? מה זה? רבצן השעון שלי, מה קרה לו? יזוז? לא, לא, לא. איך אומר יסוד ושורש העבודה, פעם נקרית לשונו, אם אדם היה יכול, היה מושך את היום הזה עוד ועוד ועוד, ובאמת רבנו הטור הביא בסימן תפריש יוטט, שהיו חסידי גדולי אשכנז, שהיו עושים צום עם כיפור יומיים. ההלכה לא ככה, כיוון שאנחנו אין את הכוחות לזה. אבל לא יכלו להיפרד מהיום הזה, זה יום של מחילה וסליחה, ים של אהבה, ים של קירוב לבורא יתברך, אז כמה היינו צריכים באמת להתכונן ולצפות ולהודות ולשבח ולקלץ לבורא שנתן את היום הזה. חס ושלום לא היה יום כיפור, או נגיד יום כיפור כמו שאמרו בעלי המוסר פעם ב-25 שנה. כמה אדם היה מחכה שינקו אותו, יצחצחו אותו. עכשיו יש לנו את זה בכל שנה ושנה, באהבה, בחיבה, שנשבחו ים של אהבה, נותן לנו. לכן אומר רבנו יונה, נצטווינו, כך הוא אומר, בשער הרביעי, שלעשות סעודה כשבא יום הכיפורים, וביום כיפור עצמו אנחנו לא יכולים לאכול, אבל זה חמישה תעניות, חמישה סיגופים שעושים ביום הזה, אבל צריך מקודם לעשות. אומר רבנו יונה בשער הרביעי, אם עבר האדם על מצוות לא תעשה ועשה תשובה, ידאג לעוונו, יחשוף ויחכה כיסופים, בגעגועים, ברצון עז, מחכה, מצפה, מייחל. מתי יגיע יום הכיפורים? למה? למען יתרצה אל השם יתברך. שהוא יהיה רצוי ואהוב, והתשובה הזו מקרבת אותו, מדבקת אותו עד בורא עולם, שוב הישראל, עד השם אלוקיך, עד ועד בכלל. מגדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד, אמש היה סנוי, משוקץ, עושה מצווה ותופיל אותה בפניו וכו' וכו', ועכשיו אהוב וידיד ונחמד, כמו שאומר רמב״ם. אז יבין, צריך להיות מחכה, נחשף להגיע ליום הכיפורים, וכל זה למה? למען יתרצה אל השם יתברך, כי רצונו, מה רצונו של בורא עולם? שהוא רוצה, מה הוא רוצה מאיתנו? חיי הנפש והגוף, חיי כל הנוצרים, כל הבריאה כולה, שנאמר חיים ברצונו. על כן, אמרו רבותינו, כל הקובע סעודה בערב יום הכיפורים, כשאדם יושב ואוכל בערב יום הכיפורים, עושה סעודה, כאילו נצטווה להתענות יום תשיעי ועשירי, והתענה בהם. מעלה עליו הכתוב, אם אדם שקובע סעודה ביום התשיעי, כאילו התענה תשיעי ועשירי, גם זה חסד נפלא. אדם אוכל, ואומרים לו, חשבים לו את זה כתענית, הלוואי שכל יום היה דבר כזה, הנה אוכל ביום תשיעי ומעלה עליו הכתוב, כאילו התענה תשיעי ועשירי, שאמרנו מרובנו הגדול חכם בן ציון נשמתו עדן, שאמר, התענה תשיעי, התענה עשירי, וביום הכיפורים הוא התענה גם כן, הרי שלושה ימים רצופים של תענית, עולה לפי המקובלים חשבון גדול, 40 יום של תענית וכו' וכו'. מצאנו את השורש הזה בספר בחדש, גם כן אומר את היסוד הזה. תבין מה זה? אוכל, ואומרו לו בשמיים, מתענה, שרב אשר חלקו. למה? מה כל כך העניין הזה לקבוע את הסעודה בערב יום הכיפורים? אומר החסיד רבי יונה, תקשיבו, נפלאות. כי יראה שמחתו, הוא מגלה פה, הוא מביע פה את שמחתו, כשהגיע זמן כפרתו. יום כיפור אנחנו מתענים, לא יכולים לאכול, אבל מראה, הנה כמה אני סס ושמח שבא היום הנפלא הזה, יום הטהרה, יום הניקיון, יום הצחצוע שמנקה, מעביר על שמותינו בכל שנה ושנה, ותהיה לו לעדה, זה עד נאמן על דאגתו לאשמתו, שהוא דואג מהעוונות שלו, שרוצה להתפטר מהם, לזרוק את הזבל הזה החוצה, ויגונותיו לעוונותיו, כמה זה מצער אותו, כמה יש לו יגון, שהוא עכשיו די, פתרנו מזה, שמח, התשובה שלו תשובה אמיתית. ועוד טעם אומר רבן יונה, כי בשאר ימים טובים, אם זה בפסח או בסוכות, כל הימים טובים, אנחנו קובעים סעודה לשמחת המצווה, כי יגדל ויסגה מאוד שכר השמחה על המצוות. הבאנו פה מאורחות צדיקים, שאדם שמקיים מצווה בשער השמחה, כותב ברכות צדיקים, מקיים מצווה בשמחה, מעלתו 1,000 ידות יותר מאשר מקיים את המצווה כך, כלאחר יד כזה.
השמחה מרוממת ומגדילה את מעלת המצווה לאין ערוך. הביאו הקדמונים, החתם סופר הביא את זה גם כן, ברב חידה, שעיקר קיבול שכר בעשיית המצווה זה על השמחה במצווה יותר מעצם המעשה של המצווה. וכך הביאו בשם מנובחי בקד הקמח. כי יגדל ויסגה מאוד שכר השמחה למצוות. וכמו שאמר דוד, ואתה עמך בדברי הימים, הנמצאו פה, ראיתי בשמחה להתנדב לך. ועל זה התוכחה, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. ומפני שהצום חל ביום הכיפורים, ואי אפשר לאכול, התחייבנו לקבוע סעודה על שמחת המצווה ביום הכיפורים. טעם שלישי, אומר רבן יונה, למה המצווה הגדולה הזו של האכילה בערב כיפור? למען נתחזק, יהיה לנו כוח להרבות בתפילה ובתחנונים ביום הכיפורים. שיבוא ליום הכיפורים חזק, גיבור, שיוכל לבקש, שיוכל להתיר, להתחנן, לבכות, לפייס את הבורא יתברך. ישית עצו בנפשו, ישים כוח חפש כל מיני עצות. איך באמת לחזור בתשובה, עיקרי התשובה. לכן זה השמחה הגדולה כשמתקרב ביום הזה במתנה גמורה. שנתן לנו הקדוש ברוך הוא, אוהבם של ישראל, את הים הגדול, ים הרחמים, אוקיינוס של אהבה וחסד ורחמים שמעביר רשמותינו בכל שנה ושנה, על לדעת באמת, לשוב בתשובה שלמה עם החרטה והבידוי והקבלה על העתיד, ואם יהיה לו קביעות בספרי מוסר יום יום, יגיע לתשובה אמיתית. כי על ידי הלימוד הזה היומי, יזכרו אצלו עיקרי התשובה ומה חובתו בעולמו. יהיה רצון שנזכה כולנו לשנה טובה, חתימה טובה, זכו שנים רבות, לימוד טובות, נזכה כולנו לתשובה שלמה, גאולה שלמה, וכן יהיה רצון ונאמר אמן. אנחנו מכריזים פה על מגבית חשובה לחברה.